איזה טייס יש לנו פה, עם מטוס מים יפהפה, עלה מן האגם, פס מעל האגם, כל הכבוד, פניות יפות, צנחן מלמעלה, הנה הוא מגיע, נחיתה, כל הכבוד. הנה רוורס טיפה וקדימה. קדימה, אנחנו מוכנים, המראה נוספת. לך על זה, קדימה. יפה מאוד, כל הכבוד. סיבוב יפה. ובעל הנחיתה אומר, אנחנו כולנו מסתכלים. כל הכבוד.